אנחנו מתחילים שיעור בנושא ל"ג בעומר עם הרב יהודה בן ישי, רב קהילת אמונה שלמה. לימוד מבורך לכולנו. בוקר טוב לכולם, שלום, ברוכים הבאים, חג שמח, לכבוד ל"ג בעומר רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו בעזרת השם נמשיך ונלמד על רבי עקיבא ותלמידיו, שני תלמידים. בשבוע שעבר רבי מאיר, השבוע רבי שמעון. שני הדמויות האלה מלוות אותנו במשך כל הדורות. ואנחנו בעצם רוצים להבין מה היה כוחו של רבי עקיבא שנתגלה דרך תלמידיו, ובמיוחד שני התלמידים האלו. והיום כמובן נשים את הדגש על רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו. בסוף התורה, בפרשת וילך, הקדוש ברוך הוא מוסר למשה רבינו נבואה, נבואה מאוד מיוחדת, פרק למד א' בחומש דברים, פסוק כ"א, אני קורא. והיה כי תמצאנה אותו רעות רבות וצרות. וענתה השירה הזאת לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרו. כלומר, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, באחרית הימים, לעתיד לבוא, עם ישראל יעבור רעות רבות וצרות. מה עושים? איך מתמודדים? תשובה, וענתה השירה הזאת. כלומר, את התשובה תמצאו בשירה הזאת. השירה הזאת זה התורה. ככה אומר הרמב״ם, ומפרשים נוספים, שהשירה הכוונה לתורה. תמצא תשובה בתורה, והיא תשמש כעד, למה? למה שהקדוש ברוך הוא הבטיח ומבטיח ויקיים. כי לא תשכח מפי זרו. מה לא תשכח מפי זרו? השירה, כלומר התורה. התורה לא תשתכח מפי זרו של עם ישראל. למה? הקדוש ברוך הוא צריך להגיד את זה למשה רבנו, שהתורה לא תשתכח מפי זרו של אבותינו, זרם של אבותינו וכו'. כי היה אפשר לחשוב שהתורה תשתכח חס ושלום. ואם אנחנו קצת מתפלים מן הדבר הזה, בואו נשמע מה כתוב בגמרא במסכת שבת בדף קוף למד ח' עמוד ב'. בואו תשמעו מה אומרת הגמרא שם. הגמרא שם אומרת שרב אמר, רב זה גדול חכמי בבל, עתידה תורה שתשתכח מישראל. ככה הוא אומר. לדעתו של רב, התורה תשתכח מישראל. שנאמר, מאיפה הוא לומד את זה? הוא לומד את זה מפרשת כי תבוא, שמה בכללות כתוב, ויפלא השם את מכותיך, הפלאה זו. כלומר, מה זה המכה הפילית הזאת, הנוראה הזאת? איני יודע מה הוא. כשהוא אומר, לכן הנני יוסיף להפליא את העם הזה אפלה ופלה, אבי אומר, אפלה זו תורה. כלומר, רב לומד מפסוק בפרשת כי תבוא, שלעתיד לבוא תשתכח תורה. מה יהיה? תנו רבנן, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, כרם ביבנה זו ישיבה. מתי הוקמה הישיבה הזאת?
יוקמה אחרי חורבן בית המקדש השני, שנחרב על ידי הרומאים, מה רבן יוחנן בן זכאי ביקש כטובה? שיתנו להקים את יבנה וחכמיה, כלומר להקים ישיבה, שלמרות החורבן הנורא שהיה בארץ, אמר רבן יוחנן בן זכאי, ודבר אחד אני מבקש בכל זאת, והוא קיבל, מכל מיני סיבות שאני עכשיו לא אדבר עליהן, הוא הצליח לקבל רשות להקים ישיבה. נראה דבר בסדר, סך הכל, מה הוא ביקש ומה הוא קיבל, רשות להקים ישיבה. הישיבה הזאת כידוע, היא תשמש כמקור של התורה לכל דורות התנאים, האמוראים והחכמים שיבואו במשך כל הדורות. ישיבת יבנה. מה אמרו שמה? כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, אמרו, עתידה תורה שתשתכח מישראל. כלומר, החכמים שבאו אחרי החורבן, חורבן בית המקדש, אמרו, אנחנו עכשיו הקמנו ישיבה, אנחנו לומדים ומלמדים תורה, אבל איך שאנחנו רואים עכשיו, מי היו החכמים שהיו שם? היו שם החכמים הכי גדולים של דורות התנאים, תורה שבעל פה. החכמים הכי גדולים היו שם. בסדר? זה היה כמו סנהדרין. מה אמרו? אנחנו מסתכלים על המצב, אנחנו רואים מה קורה, ומה יקרה, מסקנתנו, תשתכח תורה מישראל. נורא והיום. מזעזע. למה החכמים, חכמים ביבנה, כלומר, מיד אחרי חורבן בית המקדש השני, ורב בבבל, רב בבבל, אנחנו כבר נמצאים הרבה שנים אחר כך, אחרי הישיבה הזאת שחכמים נכנסו אליה, תנו רבנן, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, הרבה זמן אחר כך אנחנו בתקופת האמוראים, כלומר חכמי הגמרא בבבל, זה 300 שנה אחרי דורות התנאים, בסדר? שנחתמה הגמרא. אז זה פחות מ-300 שנה אחרי התקופה הזאת, אבל בכל זאת זה המון זמן אחר כך, רב אומר נכון, חכמי יבנה צדקו, התורה תשתכח מישראל. למה? למה גם חכמי יבנה וגם רב גדול חכמי בבל, שהוא קיבל את התורה שבעל פה מחכמי ארץ ישראל. הוא בא מארץ ישראל לבבל, מהישיבה של רבי יהודה הנשיא. בסדר? למה הוא, עם חכמי יבנה קודם, מגיעים למסקנה שתשתכח תורה מישראל? מה קרה? למה? למה לא ימשיכו ללמוד? למה לא ימשיכו ללמד? הרי גם חכמי יבנה, מה עשו? הקימו ישיבה. מה עשה רב? רב הקים ישיבה, נכון? אז יש לנו רב הקים ישיבה בסורה בבבל, אז יש לנו חכמים שהקימו ישיבות, ומה אומרים החכמים האלה? גם אצל התנאים וגם אצל המוראים, גם בתקופת המשנה וגם בתקופת הגמרא, מה הם אומרים? תדעו לכם, תשתכח תורה מישראל. זה הדבר הכי פרדוקסלי שיש, שאותם החכמים שמקימים ישיבות, ויש להם תלמידים, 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 תלמידים הרבה, והעמידו תלמידים הרבה, נכון? ככה אמרו חכמי אנשי כנסת הגדולה, והעמידו תלמידים הרבה, הם קיימו את זה, הם מלמדים כל הזמן תורה, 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 ומה הם אומרים? נכון? זה נכון, אנחנו מלמדים תורה, ואנחנו מרגישים ומבינים שהתורה תשתכח מישראל. מתי לעתיד לבוא? למה? בגלל מה שקראנו עכשיו. הם שמעו שיהיו צרות רבות, והיה כי תמצאנה אותו רעות רבות וצרות. מה זה?
אז את זה אנחנו רוצים להסביר היום ולהבין היום, כי יש פה דבר עמוק מאוד. חכמי יבנה, הם באים מיד אחרי חורבן ירושלים. הם ראו את בית המקדש שרוב. הם ראו הר הבית ששמם, שואלים הלכו בו. הם ראו את הרומאים שהשתלטו על ארץ ישראל. כבשו את הארץ, אבל הם גם ראו איך המלכות הזאת, מלכות רומא, הולכת להתפתח, לגדול, לכבוש את כל העולם כולו, אבל לא רק העולם, הכוונה, ארצות, מדינות, לא, הם הולכים לכבוש את המוח של האנשים. לכבוש את המוח. מה זה נקרא לכבוש את המוח? התרבות הזאת של מלכות רומא, שגם ירשה את מלכות יוון. מה שנקרא אצל אנשי ההשכלה, התרבות היוונית רומאית, גרקו רומן, יוונית רומאית. התרבות הזאת הולכת לכבוש את העולם. היא זאת שתבנה עכשיו סיביליזציה, סיביליזציה חדשה, שהסיביליזציה הזאת תהיה בנויה על תפיסות עולם היווניות, הפילוסופיה היוונית והחוכמה הרומאית. מה היא תקים, התרבות הזאת? תרבות מפוארת, תרבות אדירה, תרבות גדולה וחזקה, בעצם תרבות עשיו, תרבות יפת, יפת ועשיו. יפת זה מלשון יופי, עשיו זה מלשון לעשות. כלומר, החוכמה היוונית פלוס כוח העשייה הרומאית, ביחד הולכים לבנות עולם חדש. תרבות מיוחדת שכוללת בתוכה אנשי רוח ואנשי מעשה. גם פילוסופיה וגם חוכמת עשייה, תעשייה, טכנולוגיה. זה הולך להיות עתיד העולם ב-2000 שנה אחרי חורבן בית המקדש. ככה החכמים ביבנה וככה רב בבבל, שהבינו מה קורה, צריך חכמים מאוד גדולים כדי להבין את הדברים. איזה הוא חכם הרואה את הנולד, נכון? הם ראו את זה, והם הבינו את זה. מי יהיה בסכנה מן התרבות הזאת, היוונית והרומאית? מי שיהיה בסכנה זה עם ישראל ותורתו. כי התרבות הזאת, היוונית והרומאית, ירצו להשתלט על העולם. ובוודאי ובוודאי לא מתאים להם שבעולם יהיה עם של בני אברהם, יצחק ויעקב, כלומר, צדיקים בעלי מידות טובות, וגם לא יהיה מתאים להם שבעולם תהיה תורה, כי התורה היא מציעה אלטרנטיבה. התורה היא חוכמת השם, ופה מדובר בחוכמת אדם. התרבות היוונית והרומאית מדובר בחוכמת אדם, והתרבות הישראלית מציעה חוכמת השם. אז חייב להיות התנגשות, חייבת להיות מלחמה, חייב להיות מאבק גדול מאוד, כמו
המאבק שהיה בין יעקב לבין עשיו, ויהווה כי שמו עד עלות השחר. ונפגע יעקב אבינו, ונפצע יעקב אבינו, ובגלל זה אסור לנו לאכול גיד הנשה, עד שיעקב אבינו יתרפא. מתי? בעלות השחר. מה אומר ספר החינוך על המצווה הזאת של איסור אכילת גיד הנשה? עד שיעקב אבינו יתרפא, מתי? לעתיד לבוא בימות המשיח. אבל עד אז הוא צולע. מה זה צולע? לא עומד חזק. למה? כי בא זרו של עשיו עם יפת, יוון, ואומרים לישראל ולתורתו, החוצה, לזוז. אין לכם מקום בעולם. אנחנו עכשיו פה, סופית, עד אחרית הימים. מה אמרו החכמים? גם חכמי יבנה וגם רב בבבל, שניהם אמרו, תשתכח תורה מישראל. למה? לא רק בגלל הגזרות שיגזרו על עם ישראל, אלא בגלל התרבות החדשה שתחליף את תורת ישראל. הפילוסופיה יכולה להחליף, לפי הבנתה, יכולה להחליף את תורת ישראל. ומי ייפגע מזה? לא שהגויים בוודאי ובוודאי ייקחו את התרבות הזאת כתרבות מחייבת, קובעת, התרבות הכי רלוונטית, זה אנחנו מבינים, אבל הם ראו שגם בישראל יהיו אנשים כאלה, שהם יתפעלו מתרבות יוון וממעשה רומא, ומה יעשו? יגידו, אין צורך יותר בתורה. יש עכשיו קולטורה, יש עכשיו תרבות חדשה, יש אנשים שמצליחים בעולם. תראה כמה הצלחה יש להם. הם כובשים את העולם והם מצליחים, ויש להם כוח, יש להם הצלחה. ולכן צריך להיות איתם, בצד שלהם. חכמי יבנה ורב ראו את זה ואמרו, אוי ובוי, יש סכנה שתשתכח תורה מישראל. מישראל הכוונה? לא שהגויים ייקחו את תרבות יוון ותרבות רומא. זה אולי טבעי, אלא בישראל ירצו לקחת את תרבות יוון ותרבות רומא. ילמדו, יבינו, יהיו חכמים, יצליחו בתוך התרבות של יוון ורומא. היה אדם אחד שהוא לא התפעל מזה, שהוא לא חשב ככה. מי זה האדם הזה? האדם הזה, הגמרא מספרת לנו במסכת שבת גם כן, לא במקרה, היא מספרת לנו את זה במסכת שבת בדף למד ג'. איזה יום אנחנו היום? למד ג' לעומר. והיא מספרת לנו את זה בדף למד ג'. למד ג', יש רמז לדבר הזה בפסוק בתהילים, קוף יוטט, פסוק יוטחט. גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. מה זה גל עיניי? תפתח לי את העיניים שאני אוכל להבין את הסודות שיש בתורה שלך. כי כל פרק קופיות אתו על התורה. אז דוד המלך מתפלל ואומר לשם, גל עיניי, תגלה לי את ההבנה, פוקח עברים, שאני אוכל להבין את הסודות של התורה שלך. גל זה אותיות למד גימל. הגמרא מספרת לנו במסכת שבת שנפגשו שלושה חכמים. שלושת החכמים היו
Rabbi Yehuda, Rabbi Yose, Rabbi Shimon. Shlosha Chachamim. Rabbi Yehuda, Rabbi Yose, Rabbi Shimon. Mi ze Rabbi Shimon? Rabbi Shimon Bar Yochai. Shloshtam nifgeshu. Vema osim kashe Chachamim nifgashim, medabrim Torah. Veaz, patach Rabbi Yehuda. Arishon shediber, aya Rabbi Yehuda. Patach Rabbi Yehuda. Veamar, kama na'im ma'aseem shel u mazo. כלומר, רבי יהודה הוא, אנחנו בתקופת הרומאים, מסתכל על מה שהרומאים עשו, והוא אומר, איזה דברים יפים הרומאים עושים. תקנו שווקים, תקנו גשרים, תקנו מחצאות. יש פה שלושה דברים. תקנו שווקים. קוראים לזה מסחר וכלכלה. תקנו שווקים, פיתחו את הכלכלה. כדי שתהיה כלכלה, צריכים כבישים, צריכים תקשורת, צריך גישה קלה. מה עשו? בנו גשרים, כדי שיהיה אפשר לעבור ממקום למקום, להעביר סחורות, אנשים יכולים לנסוע בקלות. אז הרומאים אמרו, יש שווקים, נכון? יש ירידים, יש מקומות תערוכות בינלאומיות, נכון? מה שיש פה אין שם, מה שיש שם אין פה, נכון? אבל צריך לעבור. מה עושים? עושים כבישים. וידוע שהרומאים היו מומחים בלעשות כבישים. עד היום, חלק גדול מן הכבישים בעולם בנויים על הכבישים שהרומאים בנו. אבל לפעמים יש מכשול. אז מה עשו הרומאים? אין בעיה, עושים גשר. ידעו לעשות כבישים וגשרים, והם כל כך ידעו לעשות את זה, והצליחו לעשות את זה, שהם קיימים עד היום. ומה עוד עשו? מחצאות. מה זה מחצאות? מחצאות זה מקום שבו מתרחצים, נקיים, נחמדים, יפים, קוסמטיקה, בתי מלון מפוארים, נכון? כל מה שאתה צריך כדי לחיות טוב. צריך לפתח את הכלכלה, צריך לפתח את דרכי גישה, כבישים, קשרים וכו', וצריך לתת תרבות שאפשר להתענג, ששווה להרוויח הרבה כסף בשביל זה. כי אם אין לך מטרה, בשביל מה תפתח כלכלה? אבל אם אתה אומר, חברים, בעולם הזה אפשר ליהנות, אפשר לחיות טוב, אפשר לחיות טוב, ג'קוזי. הג'קוזי זה הגרסה המודרנית של המרחצאות הרומאים. מי שרוצה היום בארץ אפשר לראות איך הרומאים ידעו לבנות בתי מרחץ, מקומות שאפשר לבוא, להתרחץ, להתחמם, להזיע, הכל, הכל, סאונה, כל מה שאתה רוצה, מה שיש היום, זה רק מה שהרומאים עשו בצורה יותר מודרנית, יותר פשוטה, יותר קלה. הרומאים חיממו את המים, אנשים היו באים למרחצאות, נכנסים, שמה מינימום חצי יום. כל מי שהיה בא לשם, הוא היה לפחות נשאר שמה חצי יום. מה עושה? עבדים. משפשפים אותו, עושים לו מסאז' ושחים את גופו בכל מיני שיטות שירגיש טוב. ואחר כך, פעם אמבטיה חמה, פעם אמבטיה קרה, פעם בריכה כזאת, פעם בריכה כזאת,
ואז שווה לחיות, נכון? שווה לחיות בשביל זה, בוודאי. וצריך כסף, כן, אין בעיה. נפתח שווקים, נפתח כמובן כבישים, קשרים, והעולם יחיה בטוב, ולא צריך שום דבר אחר. מי צריך לחשוב עכשיו על דברים אחרים? מי צריך לחשוב על מוסריות, מה החובות של האדם בעולם, תיקון עולם? לא צריך. ואם יש אנשים שלא רוצים לשתף איתנו פעולה, יש לנו הרבה כוח. אנחנו, הרומאים, יש לנו הרבה כוח. אנחנו נכבוש כל מי שמתנגד, כל מי שלא מסכים איתנו, אנחנו נכבוש אותו. אין לנו בעיה. ההפך, נכבוש אותו, ניקח לו את ארצו, ניקח גם כל מה שיש לו בארץ. ולכן הרומאים הטילו מיסים נוראים. אוי ובוי למי שלא היה משלם מיסים, ואיזה כמות של מיסים היו משלמים. אבל כל זה, כדי שאפשר יהיה לחיות טוב, זה שווה, תשלם הרבה, תקבל הרבה. הורגים הרבה אנשים, זה חלק מהסיפור, זה חלק מהמסחר. אין בעיה, מה לעשות? יהיו אנשים שימותו, אז ימותו. אבל האימפריה הרומית תתקיים, תתפתח, תציע הרבה דברים. מי לא רוצה לחיות ככה? אתה מציע לאדם לחיות על פי כל ההנאות וכל התאוות. והרשימה של ההנאות והתאוות כל כך ארוכה, שאי אפשר עכשיו לדבר על זה. זה גם לא יהיה מכובד. וחוץ מזה, גם צריך להשתשע, צריך כמובן הופעות, פסטיבלים, מה עושים? נותנים לאנשים להילחם אחד בשני, גלדיאטורים, או נגד אריות שלא אכלו, נראה מי אוכל את מי, האדם את האריה, האריה את האדם, ועוד כל מיני דברים כאלה, שידוע שזה היה מצוי אצל הרומאים. אוכלים, נקיים, אוכלים, העיקר ליהנות. אז רבי יהודה אמר, אבל תראה, הם עושים בכל זאת דברים טובים הרומאים. מה רבי יוסף? שתק. רבי יוסף לא דיבר. למה הוא לא דיבר? תכף נסביר. ואז בא רבי שמעון בר יוחאי. בוודאי, גם כן, כן, בטח, לשמור גם על הבריאות. יש הסברים למה לעשות את זה, גם כדי לשמור על הבריאות, נכון, את צודקת. זה התירוץ. נענה רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו אני אומר לכם מה הוא אמר, רבי שמעון בר יוחאי. ואמר, כל מה שתקנו, לא תקנו אלא לצורך עצמן. רבי שמעון בר יוחאי שמע את רבי יהודה. הוא ראה שרבי יוסף שותק, ואז הוא אמר את הדבר הבא. כל מה שתקנו, לא תקנו אלא לצורך עצמן. שווקים, בנו שווקים. עכשיו, שווקים זה לא רק שווקים. שווקים זה מקומות מסחר, יש שם תיאטרונים, אצטדיונים, ועוד כל מיני דברים אחרים, וחלק מהם זה בצד האחורי. בסדר? אחורה, אחורה. לא קדימה. קדימה זה שוק. אבל מה אחורה שמסתתר? בנו שווקים להושיב בהם נשים שלא עושות דברים יפים. מחצאות לעדן בהן עצמם. שיהיה להם טוב, חיים נוחים, גשרים, ליטול מכס. מה זה מכס? אתה רוצה לעבור מפה לפה, צריך לשלם. לא בחינם. אבל אני, תשמע חביבי, אני צריך לעבור על הגשר, זה הכביש. נכון? זה הכביש,
אבל חביבי, צריך לממן את כל זה, נכון? אז אנחנו בנינו קשרים, אתה רוצה להשתמש בהם? שלם. כלומר, מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? אם אתה מסתכל על המעשה, המעשה נראה טוב. איך נראה המעשה? הוא נראה טוב. שווקים, קניונים, זה נראה טוב. אבל משהו מסתתר. אם אתה מדבר על המחצאות, טוב, איך אמרו עכשיו? בריאות, בריאות, נכון? להתרחץ, להיות נקיים, להיות יפים, להיות מטופחים, נכון? אבל יש גבול. כדי להיות נקי, מקלחת, 5 דקות, ואתה נקי. מחצאות, זה לא להיות נקי, זה להישך שם 30 יום. הלאה. גשרים. יפה, כל הכבוד. פיתחתם את העולם, שמתם כבישים, גשרים. חביבי, זה עולה כסף. זה לא בשביל כולם. אתה רוצה? תשלם. בקיצור, כלכלה, כסף, הנאות. אומר רבי שמעון בר יוחאי, לצורך עצמם. הם לא באו, ובמטרה שלהם, לא הייתה המטרה שלהם טובת העולם. טובת עצמם. מה זה משנה? מה זה משנה? שהכוונה היא לא טובה. העיקר המעשה. זאת הייתה המחלוקת בין החכמים. המחלוקת בין החכמים הייתה בדיוק בדבר הזה. רבי יהודה אומר, העיקר המעשה. התוצאות טובות. רבי עושה שתק. למה הוא מתלבט? ככה מסביר הרב קוק. האם צריך לבדוק את הדבר לפי המעשה או לפי הכוונה? התלבטות, הוא שותק. רבי שמעון בר יוחאי אומר, כל דבר אתה לא תבדוק אותו לפי התוצאה המיידית. אתה צריך לראות מה הכוונה, כי הכוונה היא תקבע בסוף מה תהיה התוצאה. בהתחלה יכול להיות שיש הצלחה, אבל עם הזמן אתה תראה שבגלל שהכוונה לא הייתה טובה, יצא דבר מעוות. זאת הייתה התפיסה של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי אמר, אני לא דן את הרומאים על פי מה שהם עושים עכשיו. אני דן את הרומאים על פי הכוונה, והכוונה שלהם זה ליהנות מן העולם, לנצל את העולם. לטובת עצמם. האימפריה הרומית נפלה, אבל באו יורשים, אירופה. האם רבי שמעון בר יוחאי צדק? חכמים, חכמי יבנה, רב בבבל, אמרו, תשתכח תורה מישראל, תרבות כזאת, כל כך מפוארת, כל כך מצליחה, היא תגרום לאנשים לעזוב את התורה, ללכת לדברים אחרים, יותר יפים, ותשתכח תורה, כי תורה זה דורש מסירות נפש, כי תורה זה דורש לא זכויות, חובות, כי תורה היא דורשת מן האדם תיקון, אבל לא תיקון, עצמך בשביל עצמך, תיקון עצמך בשביל העולם, לתקן את העולם במלכות שדי, תשתכח תורה מישראל. רבי עקיבא ראה את זה, ואמר רבי עקיבא לתלמידים שלו, רבותיי, עם ישראל בסכנה, והסכנה היא סכנה על הגוף וסכנה על הנשמה. ככה אמר רבי עקיבא לתלמידים שלו. הרומאים יכבשו את הארץ. כבר כבשו אותה בזמן רבי עקיבא. וימשיכו לכבוש אותה. ולא ישאירו כאן כלום. ומבחינתם שעם ישראל ייעלם. ואוי ובוי, למי שירים את הראש, הם יהרגו אותו.
חכמים אומרים שכשהרומאים כבשו את ביתר, היום אנחנו יודעים איפה זה ביתר, נכון? כשכבשו את ביתר, הרגו כל כך הרבה אנשים שהיה נחל של דם מביתר עד לים התיכון, של כל ההרוגים. אחד, שתיים, לא נתנו לקבור את המתים, הרגו אותם, אמרו, הם יישארו פה שכולם יראו מה קורה למי שמתנגד לנו. אמר רבי עקיבא לתלמידים שלו, תדעו לכם, עם ישראל בסכנה, יכול להיות שהם רוצים לחסל את עם ישראל כולו. והוא אמר להם דבר שני, וגם הנשמה בסכנה. כי הרומאים מביאים תרבות, והמטרה של התרבות שלהם זה תשתכח תורה. תשתכח תורה מישראל. והיו אנשים שעזבו את התורה, הלכו ליוונים והלכו לרומאים. עברו להיות בצד של הרומאים, והגמרא מדברת על אלה שעזבו את עם ישראל ואמרו בוא נלך לרומאים. בזמן רבי עקיבא היה אחד שקראו לו פפוס בן יהודה, אבא שלו קוראים לו יהודה, לא, איך קוראים כבר? פפוס, אין כבר שם יהודי, נגמר השם היהודי, נגמר. אין יותר. פפוס בן יהודה. אמר רבי עקיבא לתלמידים שלו, חברים יקרים, אנחנו צריכים לעשות שתי מלחמות. מלחמה אחת על הגוף, מלחמה אחת על הנשמה. מי יעשה את המלחמה על הגוף? שמעון בן קוזיבה. אנחנו נוהגים לקרוא לו בח כוכבה. ורבי עקיבא תמך בו, חיזק אותו, שלח את התלמידים שלו להילחם איתו נגד הרומאים, והוא כמעט הצליח. כמעט הצליח. בח כוכבה היה גיבור. היו בתוך הצבא שלו גיבורים, אני אומר לכם, לא היו גיבורים בעולם עד היום כמו הגיבורים שהיו בבח כוכבה, בזמן בח כוכבה. אולי עכשיו מתחילים להיות גיבורים כאלה בשנים האחרונות בצהל. גיבורים כאלה עצומים. יופי, זה להילחם על הגוף, אבל צריך גם להילחם על הנשמה. אז אחרי שהוא תמך בשמעון בן קוזיבה, שקוראים לו בח כוכבה, הוא שלח את רבי שמעון בר יוחאי להציל את הנשמה. איך מצילים את הנשמה? על ידי התורה. אתה תברח מן הרומאים. רק רגע, נלחמים או בורחים? שני דברים. אתה, שמעון בן קוזיבה, תלחם ברומאים. להילחם על הגוף. אתה, רבי שמעון בר יוחאי, אתה צריך להציל את הנשמה. תיכנס למערה עם הבן שלך, תכין את התורה, תורת הסוד, תורת המשיח. הזוהר הקדוש, אור גדול יהיה. ושניהם בהדרכתו של רבי עקיבא. שמעתי מודרי דרך עכשיו, שעשה דבר מאוד מאוד יפה. הוא עשה את ההשוואה בין הפעולות של שמעון בר כוכבא ורבי שמעון בר יוחאי.
הוא אמר טוב, אבל יש נקודה יותר עמוקה. שרבי עקיבא רצה את שתי המלחמות ביחד. אבל מה יהיה? מה יהיה? רבי עקיבא אומר, תראו, אנחנו עכשיו עושים מלחמה נגד הרומאים, גם על הגוף וגם על הנשמה. יכול להיות שהרומאים בינתיים יצליחו, אבל על ידי המלחמה שנעשה עכשיו, ניתן כוח לעם ישראל להצליח באחרית הימים. ממך בחקורבה ילמדו להיות גיבורים כשתבוא הגאולה. ויהיו לנו גיבורים בצבא. איזה גיבורים קמו לנו, שבטח למדו מבחקורבה ומהחיילים שלו. מאיר הר ציון, זל. איזה גיבור זה היה. בדורות שלנו, בואו תיקחו אחד כמו אימנואל מורנו, איזה גיבור זה היה. רוי קליין, אנשים גיבורים עצומים, לא פחדו מכלום. ירשו, למדו מבח קורבה. וגם גיבורים ברוח, בתורה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אתה נכנס למערה עכשיו, הוא היה שמה 13 שנה. מה הוא עשה במערה? הכין תורה, כדי שלא תשתכח תורה מישראל. הוא שמע מה שאומרים, שמלכות רומא תבוא לעולם, ותשתכח תורה מישראל. כי תהיה תרבות כזאת, אירופאית, מניפיק, מפוארת, מצליחה. אנשים יגידו, מה אנחנו צריכים תורה? פריס, ברלין, רומא, נכון? לא צריכים תורה. אמר רבי עקיבא לרבי שמעון, עכשיו אתה מכין תורה, אבל היא תהיה תורה ססוד. לא ידוע עליה. רק בסודי סודות מלמדים אותה לתלמידים ותלמידות שמבינים וישמרו על התורה הזאת, והרומאים לא יוכלו להשתלט על התורה הזאת. ותמיד בעם ישראל יהיו כאלה שיהיו קשורים לתורה. ואז אמר רבי עקיבא, אני רוצה את שניכם, אני רוצה גם את בח קורבה, ואני רוצה גם את רבי שמעון בר יוחאי. אני רוצה אתה נלחם על הגוף של עם ישראל, ואני רוצה אותך נלחם על הנשמה של עם ישראל. שאלו את הרב, רבי עקיבא, ואם לא נצליח, אין דבר כזה. כשהכוונה היא טובה, מצליחים. ואם לא נצליח עכשיו, מול הרומאים, נצליח בעזרת השם, בעוד שנות 2000. אנחנו נצליח, אתם תראו בסוף, עם ישראל יחיה, והתורה שלו לא תשתכח. תשמעו טוב מה אומר רבי שמעון בר יוחאי, אחרי ששמענו את רב, גדול חכמי בבל שאמר, עתידה תורה שתשתכח מישראל. אחרי שחכמי יבנה אמרו, עתידה תורה שתשתכח מישראל. תניה רבי שמעון בר יוחאי, לימד רבי שמעון בר יוחאי, חס ושלום שתשתכח תורה מישראל, חס ושלום, לא יהיה דבר כזה, שנאמר כי לא תשכח מפי זרו. זה פסוק בתורה, פסוק בתורה, לא תשכח מפי זרו. ואנחנו תלמידי רבי עקיבא, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני והחבר שלי רבי מאיר, בסדר? שנינו, זה התפקיד שלנו, קיבלנו מרבי עקיבא, תפקיד שלא תשתכח תורה מישראל, ואנחנו נעשה הכל. ולא תשתכח תורה מישראל. ובאחרית הימים נמצא אנשים שגם גיבורים בתורה
וגם גיבורים במלחמה. במלחמה, גוף. בתורה, נשמה. והאמת, אין גוף בלי נשמה, ואין נשמה בלי גוף. אין. שניהם ביחד. ואתם יודעים שמעניין מאוד, אבל רבי שמעון בר יוחאי, קוראים לו כל הזמן על שם הבא שלו, רבי שמעון בר יוחאי. למה בר יוחאי? בר יוחאי זה הבן של יוחאי. אבל למה צריך כל הזמן להזכיר את האבא שלו? לא אומרים רבי מאיר בן, נכון? לא אומרים הלל בן, נכון? יש חכמים פתאום מזכירים את השם שלהם ואת השם של אבא שלהם, רבי שמעון בר יוחאי. מעניין מאוד, למה? אז עכשיו תשמעו איזה סוד גילו לנו. אם אני לוקח את הפסוק, כי לא תשכח מפי זרעו, זה פסוק בחומש דברים, פרק למד א', פסוק כף א'. אם אתם לוקחות את האות האחרונה של כל מילה בפסוק, כי האות האחרונה זה י', לא, האות האחרונה זה א', תשכח, האות האחרונה זה ח', מפי, האות האחרונה זה י', זרו, האות האחרונה זה ו'. כל האותיות האלה, י', ו', ח', א', וי', אותיות יוחאי. כלומר, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני יש לי תפקיד לבוא מתוך הפסוק, כי לא תשכח מפי זרעו, סוף המילים, אותיות יוחאי, זה התפקיד שלי, אני רבי שמעון. אני הבן של יוחאי. אני, מהכוח של הפסוק הזה, יש לי את התפקיד שהתורה לא תשתכח מישראל. זה התפקיד שקיבלתי מרבי עקיבא. אותו מורה דרך, שהזכרתי, הוא שם לב לעוד דבר מאוד יפה שהוא אמר. שגם בח בר כוכבה, וגם בר יוחאי, שניהם בר ובר. בר כוכבה, בר יוחאי. נכון? משהו מדהים. ובאמת הדבר הזה הוא הסוד של החיבור של הגוף והנשמה. ורבי עקיבא הוא ידע לחבר את שני הכוחות, את כוח הגוף וכוח הנשמה. אנחנו עם ישראל, זה לא אצלנו גוף בלי נשמה, הרומאים. ולא נשמה בלי הגוף. אנשים שהם מיסטיקאים, שכל הזמן בשמיים, אבל הם לא עושים דבר בארץ. הם לא בונים את הארץ, הם לא בונים את העולם. הם לא עוסקים בתיקונו של עולם. אנחנו גוף ונשמה. זאת תורתו של רבי עקיבא. זאת תורתו של רבי עקיבא. אז הוא לקר בח כוכבה ובר יוחאי. בח כוכבה, בר יוחאי, ביחד. ככה אמר אותו מורה דרך חכם, והאמת שאנחנו גילינו היום, שרבי עקיבא, הוא לקח את שני הכוחות האלה כדי לחבר, והוא אמר להם, תדעו לכם, פה נמצא סוד הגאולה. בדבר הזה אתם תמצאו את סוד הגאולה. ואתה, בזה שאתה נלחם נגד הרומאים, ואתה בזה שאתה נחבא מן הרומאים, נכשר במערה, תכין את הנשמה לעם ישראל, את התורה לכל הדורות הבאים,
ממחה בר קורבה ילמדו להיות גיבורים. ועם ישראל חזר לארצו, פתאום גיבורים. מנצחים בכל המלחמות. שמעתם דבר כזה פעם? עם שנלחם בכל המלחמות? שמעתם דבר פעם כזה? מאז שעם ישראל חזר לארצו, הוא הצליח וניצח בכל המלחמות עם גיבורים עצומים. שהם קוראים להם שמעון, נכון מאוד. בר ושמעון, נכון. זה דבר מדהים, ככה אמר אותו מורה דרך. ובאמת פתאום מה אנחנו מגלים? שיש בזה חוכמה עצומה של רבי עקיבא. הוא לקח את שניהם ואמר להם, חברים, אני צריך אתכם. למה? כדי להכין את גאולת ישראל העתידית. לכו בניי. כמובן, זאת שאלה טובה, מה תפקידו של רבי מאיר בזה, אז זה שיעור שלם שצריך להיות קשור לרבי מאיר בעזרת השם, בלי נדר בהזדמנות, אנחנו אולי נדבר על האישיות של רבי מאיר, אבל מה שאנחנו עכשיו רואים, רבי מאיר עושה את החיבור בין שניהם, מה שאנחנו רואים עכשיו, רבותיי, אנחנו חיים היום יום גדול מאוד, פתאום עם ישראל חזר לעצו, חזר לרבי שמעון, והוא חזר לגבורה, ואתם רואים שרבי עקיבא לא טעה. אנחנו מצליחים, אנחנו עם ישראל בארצו, עם מדינתו, עם הצבא שלו והישיבות שלו, אנחנו מצליחים לחבר את שניהם, ושניהם חיים וקיימים, בעזרת השם, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, והגבורה של בר קורבה, נצליח לתקן את העולם, אמן, כן, יהי רצון, חג שמח לכולם. תודה רבה, רב.